והיום אנחנו רוצים לפתוח 5 אגדים. הנה, 1, 2, 3, 4. יש לי 6, יש לי 6. גם לי היה. ממש. 73 שקלים. אוקיי, סטארט-דרופ ראשון. סטארט-דרופ ראשון, הילה. סטארט-דרופ ראשון, נו. חסר לי עוד 7 שחקנים, אתה מאמין? אחי, פתאום יוצא לי פה את רקו. איך, למה? אחי, זה לא פותח לי! אחי, זה לא פותח לי! תסתכל אני לוחץ. זה לא פותח! תצא. חכה טיפה, כנס לחנות. שחק עם זה טיפה. צריך רק 2, זה לא פייר. שחק עם זה טיפה, אל תדאג. זה לא פייר. אל תדאג, עכשיו זה ייתן לך. כמה אירופים היה לכם? גם לי זה קרה. היה לכם 6? לי היה 6. בבאג. 5. עכשיו. 5. 5 של הפתח. פעל הפתח! חייב שהיא צריכה דמות אחת. הפתח! אחי, אם זה לא מוביל להם, אני סבל את ברולסטאר. מה גרום? אין פה אינטרנט, אושר, אין פה אינטרנט. אושר, בוא. הנה, עכשיו זה נראה לי יעבוד. יש לי איזה 200 משתמשים. איך? מה? כנס לך. זה לא הביא לי. בוא. הנה אושר, עכשיו זה יצא לי מההתחלה. תעשה. סטארט-דרופ. שם. הופה. הוא כנסו, יש לי את זה. לא, זה לא ייתן לי שם. לא, פה בחדר. תן לי. תן לי זה, למה? עזבי את הפיתה. אחי, סיימתי עם המשתמש? לא, היא אמרה שככה. יש לי עוד משתמשים. גם לי. יש לי עוד מלא, תסתכל. אני עכשיו במשתמש שני. 500. איי, איזה אלוהים. תסתכל, יש לי פה עוד אחד. רגע, ביחד, בנימין. למה? ג'וסטר לא תגניתי. פאק. אני בסרטון. חמור. אומייגאד. לא הולכת, לא, אמא, לא תרנטי, יצא לי צ'סטר. לא תרנטי. אמא, נשבע באלוהים יצא לי צ'סטר. זה לא בית אמא. נשבע לך באלוהים ביקר לי. גיגלי, גאולי, לא. עוד 4, סטארט-דרופים. תגלי, לא את הסוד. את צ'סטר. לא! יש לך עלומים? אם כן תקנה. יש לי 21. הנה, אתם רואים? עכשיו זוהר מנסה לקחת לי את הזה. מה? כי עכשיו ראיתי, ניסו להיכנס לך לשלוש. אוקיי, בבקשה. תזכר. אל תראה. אני יצא לי צ'סטר ראש נשבע באלוהים. ראיתי, רואים. צריך לכיתות. פה יש לי צ'סטר, יצא לי אותו באגדי. פתאום תן לי פה סצנט או משהו. נשבע באלוהים אמא. נשבע לך ביקר לי. כל סקינים. די. אני יצא רק... בבקשה. מקוריים. כן, אפשר אחד. יצא לי מהתבואות.
קודם. וואו, אבל עוד פעם יצא לי את הפעמיים. אין לא שכן, אז למה הכי יצא לי? יצא לי מלא דמויות, יצא לי כמה דמויות. עוד אגדי אחרון. טוב. תעשי התנתקות גם, אורית, תעשי גם התנתקות. עשיתי. אני שנור. אני אעשה התנתקות. יאללה, סטארדרופ. הנה, אפשר גם לעשות התנתקות. יאללה. תן לך, תן. אל תקטע לי, די. כיף לך. סתום את הפס, זה סכין מטורף. מגרול פס. אל תיגע בשם. מיכאל! אמא, אני לבד לטלפון. הבאתי אותו למישהו. מה זה? תלו פה קולי. כמה זמן? אל תיגע, די. אגדי. די, אל תיגע. אפשר לפתוח אגדי. בבקשה. מגן מקס נודר נהדר. אני חייב לנצח את זה ואז אני פותח. אפשר להיות 2, בסדר. איפה זה היה? היה. פתח את 2. בנימין, די, תן לי. לא, אבל אם אני לא צריכה את הסטר, אתה בטח תצעק. בנימין, אני גם לוקח אחד, סבבה? סבבה, נו. מה זה, בסרטון? כן. אל תיגע. פתח לי, מה יהיה? מאיפה בא? מה? פתח. בבקשה. מה זה מלא? איף! יו, what the fly? בנימין, תן לי קונטרה. מה זה? כנסי לאגדי. אוקיי, כמו שאתם רואים, אני עכשיו משחק. עשתי טלפונים במכה. שימי ראית? איזה? אומייגאד. טוב, אני תעשה ככה, טוב? יופי. יאללה, אגדי! תבטל! מה זה? מה עוד? מה אתה רוצה לך רק סקינים, אחי? טוב. 5 מיליון. פתח. רגע. פתח. 1,000. מה זה? 1,000 פעמיים. זה לא אכפת לי מה יצא לי. קיבלתי קודם. מה זה? יו! מה זה? למה לפתור לך אני מזלי? אני מזלי. יש לי עוד 2 משתמשים. אבו קומקי נעזינה. אותו דבר. אמא, אתה יכולה לדעת אותך. PCG. איזה אוטוסטופ! חכה עוד כמה נשאר לך? 2? אבו קומק, 0. אחי, מה אכפת לי? נשאר לי עוד... 200. 6, נשאר לי עוד 12. הבנתי. באיזה משתמש שלך? הופה! יצא לי ג'סטין, אחי. פתאום אתה רואה? די. פתאום אתה רואה אני מוציא פה ג'סטין. לא, נגמר לי. כמה משתמשים במשחק? מתן סטאר אגדי. כמה? סטאר דרוב, בבקשה. לא. אפשר לך די. אפשר. אתה בוא. אני יכול לבחר? לא, נתן לי, אני ראשון הפעם, אני ראשון. מה, בן, למה הוא? כמו מזליסט. תן. אני אחריו. מה אכפת לי? נשאר לך את עוד מלא. מה? יש לך עוד משתמשים? יש לי עוד הרבה חברים. אל תפתח. אין לי.
זה שלך מועדון? אני משמש. בנימין, פתחת כאן? כן. כן. תעשה ככה, טוב? וואי, איך בעצם יוצא מקוסם זה משהו. איפה יוצא לפה, צ'סטר? איך יוצא? לא יוצא. וואי, יכול. רגע, תנשום. הוצאתי לך שתי מדהימים. תורי. הוצאתי לך שתי מדהימים. מי אתה? אני, אתי ובריו. אגדי. יוצא אגדי. בנימין, תן לי הולך. ראית, אני מצליחה ללכת שחקן. מה מאכל עשינו על עדן? חומוס. בנימין, אני יכול לפתוח עוד אחד? בלי האוזניות? אני לוקח גם. אוקיי, רגע. פאקינג אני גיליתי, זה רק אומר. הופה. תן לך מה עכשיו. תתאים את הטלפון לבני עקיבא. רגע. תתאים את הטלפון לבני עקיבא. לא, כמה יש לי? מה זה? פוקו זה! אחי, יצאת לג'ול חרנוס. תן לי את זה. תן לי את זה. בוא נפתח ביחד. אני יכול לפתוח את שניהם? כן, רגע. די, אל תפתחו. 1x. אני אולי אפתח. 3, 2, 1. פוסטו פה. 2 סקינים. אתגר, שלוש מהיר סטו. אחד, תן לי ביניהם גם לפתוח לך. תן לי ביניהם לפתוח לך. נכון. תן לי ביניהם לפתוח לך. אין לי עוד אחד. נכון. פאקינג? מה זה אין לך עוד אחד? יש לך גג, שלך 0. או אפשר לפתוח אחד. לא. תעמוד לך. קריס. רגע, אורי, יצאת מהמשתמש שלך את זה? ימין. יצאת מהמשתמש שלך את צ'סטר? כן. כן. מה זה יותר טוב? עכשיו יצא לך עוד 1,000. כן. לא, יצא לך עוד 1,000, 100%. עוד 1,000. רבנן הקדוש, שיר המעלות. לתמיד שמחתי. מה זה ככה? אגדי, אתה חופץ. חופש. כמה משתמשים יש לך, ביניה? די. קודם כל אני איתי. אל תגעו. כמו שאני לא נגעתי לכם. אבל קודם כל כמו שאני לא נגעתי לכם. אני לא מגיע. בואו נפתח עוד משתמשים, מה הבעיה? שאתה גאון, אתה גאון. אני גאון תמיד! אתה לא. מה זה? בוא נפתח. בינמין, אתה יכול... בינמין, אני יכול גם. כן, רגע. בינמין, אתה יכול לפתוח לי משתמש? כן, אני יודע. טוב, הנה. דבר ראשון חותכים מהמון. יש לך פה צ'סטר? לא. אם אני צריכה אותו. אם אני צריכה... מה אתה מביא לי? אתה בא לי פס. איזה ככה? בנימין, אני אחריך. אל תתן. כמה הייתם שרתם? עכשיו תורי. רגע, בלי לנו... מה? רגע. תן לי, די. שיטת החמש תמיד עובדת. חמסה. וואנן. אני אגיד לך מה יצא. אני אגיד לך, די, אני רוצה לעשות הפתעה. די, אני צריך הפתעה, די. אני לא פותח בעלי. אחד. או, 3, 2, 1. אומייגאד! שמעתי חביבי. עוד אחד. יש לך עוד משתמשים? תפסתי, אני אעשה עליו. יש 5 ילדים בברולד, אל תגיד. אני בחופש! לא, יש 5 ילדים בחינם, אני יכול לפתוח לך. לא, אבל לא, עכשיו. אל תיגע. עכשיו. קורדליוס. הנה, כי יצא לך לג'נדרי. לא, יצא לי צ'סטר. נותן עדן. מה אתה רוצה שלך? אחי, רציתי לעבוד על הקמת פתאום, אני רואה קורדליוס. אמא, את לא מבינה אפילו איזה כיף היה. רצית לעבוד עלינו שיש כמה שחקנים קיבלת, בנימין? לא, רציתי לעבוד על כמה שחקנים אתה קיבלת? אתה קיבלת? באמת קיבלתי שחקן לג'נדרי. אני חייב משחק עם השחקנים החדשים. רגע. מי בא איתי? טוב, כזה,